באמת כבוד גדול עבורי ובכלל גם להגיע לכאן. על אחת כמה כאשר מדברים על חג החנוכה, חג האורות, חג שאתה יודע, האמונה שלנו ככה נדלקה ומוסתה מחדש. חג של הרוח, במיוחד עכשיו גם בימים האלה של עם ישראל נלחם, ואנחנו את הגבורה של הלוחמים הגיבורים האדירים שלנו שמכניעים את האויבים שלנו בכל זירה. אני באמת רוצה להפיץ מכאן גם את המסר שחשוב במיוחד בימים אלה, להגיע לכאן, להר הבית, זה כבוד גדול, איפה שמפה באמת אנחנו צומחים כעם. זה המקום הקדוש ביותר לנו, זה מה שנותן לנו את המהות שלנו של עם ישראל, של העם היהודי, ואני מאוד מקווה שיגיעו לפה כמה שיותר אנשים, יבינו באמת את המורשת שלנו, מאיפה אנחנו מגיעים, להפיץ את זה כמה שיותר הלאה. שוב, באמת, תודה רבה לכם על הכבוד הזו, על ההזדמנות הזו להיות כאן בחג החנוכה, להדליק נרות קדושים של חנוכה, ואני אהיה שליח שלכם בשביל להפיץ גם את האהבה הזו וגם את השליחות הזו שאתם גם עושים כאן. אז באמת שוב תודה רבה וכבוד גדול רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נרות של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. אמן. מדליקים הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם. אני רוצה לברך את האדם שמחזיק פה את הכניסה להר. נראה לי את הראשון שתפגוש את המשיח כשיגיע. אתם עושים פה פעולה אמיתית וחשובה. אתה יודע, יכולים אולי לנסות לנשל אותנו מהר בינתיים, אבל אנחנו לא זזים מפה. הדלקה כל שנה, את הקנייה לא יקחו לנו. אף אחד לא יקחו לנו קנייה לבית המקדש. ולמות המשיח בעזרת השם, שיגיע המשיח בעזרת השם. זה המקום של העם היהודי, זה הנצח נצחים שלנו. זה המקום שבו הניצוץ של עם ישראל יוצא מפה, שלא יתבלבלו. הכותל מאוד יקר לנו, כי זה רק הקיר, הכותל המערבי של בית המקדש. אנחנו נמשיך לעלות לכאן, נמשיך לאחוז בזכותנו, להגיע ולהתפלל כאן. אני כל שנה מגיע לכאן כי חשוב לי, חלק מהמשימות שלי כל שנה ושנה להגיע לכאן, לבוא לחזק אתכם, הפעילות שאתה עושה יום, שעה שאתה נמצא כאן. אתה שליח של כולנו, של כל עם ישראל. אני אומר לך, לפעמים אני אומר, מה השליחות הכי גדולה שאני יכול לעשות? אני כשליח ציבור, לעשות משהו למען עם ישראל, אני גאה בך. גאה בך, ואחד הסימנים שלי זה לבוא ולחזק אותך לפחות פעם בשנה. תשמע, אתה לא יודע כמה אני מעריך באמת את הפעילות שלך, אם הייתי יכול, הייתי יושב איתך כאן כל יום. אתה יודע, יש לנו קצת הצבעות בכנסת, ומנסים לעשות מהכנסת מה שאפשר, אנחנו נמשיך וצריך לחזק את האחיזה של עם ישראל, שלא יישכח הדבר חס וחלילה לעולם ועד, שנדע, ועם ישראל צריך להבין. זה קודש הקודשים שלנו פה נמצא מאחורינו, לא שום דבר אחר, לא נסתפק בשום דבר פרט לזה. הריבונות שלנו מתחילה מהר הבית, כשלא נהיה בהר הבית לא נהיה בשום מקום בארץ ישראל. תודה רבה לך, אני מאוד מעריך ונרגש להיות פה כל פעם מחדש.